מחוברים לחיים. מיית יוסף גרויס. בוקר טוב, יום ראשון, חג שמח לכולם. קשה לסגור את האוטו עם הנמר. שבוע בבית ספר, שבחת מיוחדים, אמרו להם לבוא מחופשים. ולא דברים רציניים כנראה, כאילו. מה חשוב בקופה דנדה? צד שני. פה למטה, למעלה, לסעד, סעד. שפה למעלה? כן. אוי, אני סכנה, כדאי כך. לא טוב. אנחנו עושה רע. עושים פד או לש... מכל הכיוונים. אז תכיני אותם לי שמנתק אותם. איפה עוד להתפוס? מספיק? כן. לא, בסדר, תודה. אנחנו במרפאה, הולכים לקחת בדיקות דם, בדיקות לסחן. בואו נראה מה יהיה. אז היה 10:03, נראה מה יהיה היום. בואו נראה איך אנשים יגיבו במרפאה לאנשים עם מצלמה. סתם מעניין. תודה. בוקר טוב. כן, כן. שמע יוסי, הרבה זמן לא עשינו בדיקות דם. פה, אתה הולך למקומות אחרים לעשות. בדיאליזה. כן, תן לי את הכרטיס שלך, יש לך? יש לך? כן. מה קורה יוסי? בסדר, חוץ מהזכן שהוא גבוה. רגע, את הכדור שאתה מקבל, הוא מוציא זרחן? הוא מוציא זרחן. זה עברית, אני זוכרת אותו. אבל דוקרים אותו כל הזמן, אה? לא, כבר לא. באמת? כמעט, יש לך שם. כן. האמת, עכשיו אני מפחד מהמחצית יותר קטנה פרפרית של תינוקות. זה נשמע מצחיק. נכון. זה בגלל כאילו שאני מפחד. אני גם מבינה אותך בזה. מה זה? אל תסתכל. חייב להסתכל. מה זה פל? שם של אמא שלי ואבא שלי ביחד. פאביאן, ומה זה הלמד? פי א', שם של אמא שלי. פאביאן? א', למד ידיעו. תגיד הרופאי, יכול לתת לו משהו לרקח את הלכה? בטח שהוא יכול, למה לא? כן, יש הרבה אנוש. מקסימום, תשאלי את גלי אם אפשר להיכנס לרופא השני. טוב, לקחנו בדיקות עכשיו הביתה. נקצת עוד קצת לנוח, ואחרי זה נראה מה נעשה. בוקר טוב לכולם, פרק 4 יוצא לדרך. אז היום אנחנו הולכים, יום חמישי. היה יותר מדי שקט. טוב, אנחנו היום הולכים לעשות רעש. אז יאללה, אקשן, שוט טיים. הגענו, וואי, אני נראה לבן.
טוב, הגענו יום ראשון בשבוע. אגב, השבוע שאמרנו, מה זה טוב שישי שבת? אתם לא מבינים. אנו לא שתינו בכלל. ממש קצת. טוב. אבל בואו, אגב, אתם בטח שואלים למה תמיד עם אותו בגדים. אז ככה. כי צריך תמיד לשקול עם אותו בגד, לדעת כמה משקל, ואם אתה רוצה להחטיף בגד, אז אני שוקל אותו לפני, שהמשקל יהיה בדיוק אותו דבר, שאני יודע כמה עליתי. עוד פעם, יש פה מרחק של שעה. טוב, בואו ניכנס, נראה איפה אנחנו. רגע, אני אתקרב שלא יראו פה אנשים. ככה, כן. אז בעריכה זה לוקח לי שעות. שלום יעזור. בוקר טוב, שבוע טוב. שבוע טוב. פאני, בוא נראה פאני. איפה אני? אנחנו פה. טוב, בוא ננתק ועוד נצטרך. נגיד מה שזה, אתה לא מסתדר עם זה. 300 אז נכון. זה גם אמור להיות טוב. יודע טוב מנגיד 250. אז ככה התחברנו, עלינו קילו וחצי, אנחנו מורידים קילו 700. לא יש כוח להיכנס לדף שלי, להציל את יוסף, מחפשים תורם כליה, שבעזרת השם נעוף מפה כמה שיותר מהר, ואז נעשה את הטיול שאני חולם עליו. מהצפון צפון לארץ, מישראל כאילו, קריאת שמונה חרמון, עד הדרום, עד לילה. מקווה שזה יקרה שנה הבאה. נעשה טיול של החיים. ונחזור לנסוע לאילת פעמיים בשנה באוטו. וניסע לצדיקים שהיינו נוסעים כל 3 חודשים. נחזור להיות כמו שהיינו פעם, נסענו מלא, חרשנו את המדינה. נחזור לנסוע אחרי אהבת חיי, ביתר ירוזלם. טוב חברים, מסרנו דש ברדיו לאמא שלי, עוד מעט נשמע את זה. יוסף כהן, שבוע טוב ומבורך, מינו ולידור, רוצה למסור דרישת שלום לאמא היקרה שאני אוהב אותה הכי שבעולם. ניסים ראש אמנו צהריים טובים, מינו היקר, רוצה לך אל אשתי היקרה רינה שאני אוהב אותה. האמא הכי טובה בעולם יש לי. נפלאים גם לך. לא יחליף אותה בשום. שרית סבר, יאללה מינו צהריים טובים, מורד 15 מיליארד דולר, לא מחליף אותה. הצהריים טובים לכולם, אנחנו בשידור חי בפייסבוק. וגם מצולמים עכשיו לסדרה מחוברים לחיים, אז התוכנית משודרת מדי מוצאי שבת בצאת השבת, אין שעה מדויקת, פרק 4 במוצאי שבת הקרוב. אנחנו גם מצלמים בשידור חי וגם עם מצלמה פתוחה פה, במצלמה רואים אותי יותר אל טוב. אהלן חברים, צהריים טובים, מה קורה? טוב, עכשיו שידור, עד שאני מסיים דיאליזה, תשאלו מה שאתם רוצים, תעשו מה שבא לכם.
אז כנסו לדף שלי, להציל את יוסף, מחפשים תורם כליה. בואו נשבור את הרשת ונראה מה הפייסבוק מסוגל לעשות. אני יודע שהפייסבוק מסוגל להרבה דברים. אז בואו נעשה. סליחה? אתה רוצה לצאת מ... סליחה, אדוני. שידור חי, תקשיב. אתה רוצה לצאת... אני רוצה לצאת מפה. אני רוצה לצאת מפה. לא מתאים לי להיות פה. אני אעשה הכל בשביל לעוף מפה. תפרסם גם, תמצא קהיליה וגם תצא מפה. טוב, אנשים חושבים שיש פה מבוגרים. טוב, הם יישארו פה שנים. אני אעוף מפה. אנחנו בשידור חי. מה זה? היא אומרת לו, שהוא ישמע אותה, היא צועקת לו. טוב, חברים, יש פה קצת אקשן שוטיים. מה מתעדכן? שיסגור את הווילון. לא נעל לו שיסגור את הווילון. קיצור, חפשו, כנסו לדף שלי, תעשו שיתוף, ויאללה, שנצא מפה כמה שאתה. בבית נחים. הוא מדבר, בדרום, ארבע שעות, מדבר. אתה בשידור חי, אתה יודע. תגיד לי, סליחה, מה בעיה? בלי הפסקה. סליחה, זה לא מה אנחנו מדבר פה. ארבע שעות הוא מדבר, ארבע שעות. חמש שעות. זה בושה בחדפה. לאף אחד לא מפריע, רק לך מפריע. לכולם זה מפריע. לא, לאף אחד, אני שואל לך לדבר. לא מפריע. שיחברו אותו בחוץ. אותך יחברו בחוץ. לא, הוא יש לי דבר ברוך. יאללה, אלה. תרגע. שאלי פה אחד אם זה לא מפריע לו. שאלי אותם. למי מפריע פה? מישהו מפריע לו? כן, זה מפריע לי, כן. אתה עולה בשבילהם? שעה, ארבע שעות לדבר כאן. לא, לא, ארבע שעות. חמש שעות. חמש שעות. קיצור, שידור את שני שלכם. אתם רק מרוויחים. אם אף אחד לא ידבר, אז אני אדבר. אז דבר. אף אחד לא מדבר. אף אחד לא מדבר. מה קרה פה? מה זה פה? אה, שם פה אורות. פי, איזה חושך במצלמה. טוב, הגענו היום לערב כי היה לנו מה לעשות בבוקר, דברים חשובים. רגע, אני אזכיר עוד פעם למה אני בא עם תמיד עם אותו בגדים, שהמשקל שלי אותו דבר. זהבה, מה נשמע? בסדר. אז ככה, מחר לפני שנה אכלנו, היינו בתל אביב, בדיוק זה היה לפני הניתוח, שביום שישי זה יהיה שנה. אז מחר לפני שנה היינו בתל אביב, אכלנו חלומי, אכלנו צלחת צ'יפס ענקי, אכלנו מילשק מלון, ואת החלומי אכלנו עם סילן. עכשיו אתם תראו פה הצ'יפס, פה את הזה, ופה את הצ'יפס, חלומי ומילשק. אז תראו כמה דברים היה מותר לי לאכול לפני שנה. זה היה לו יומיים לפני שהלכתי ניתוח, הייתי גם בדיזינגוף סנטר שהיה את הכיכר. היום אין אותם, שנים אותם מהמניחים. אז אמר, חשבתי לעצמי, בוא נעשה ניסוי מחר, אני אלך לאכול את כל מה שאכלנו לפני שנה. בוא נגיד, אנחנו יכולים לאכול קצת ביס מכל דבר. זה כן, מילשק, אם אנחנו נשתה. שהשלגן ככה יעשה. הייתי מוסיף פה מתחום כזה חום. שעולה למעלה. כאילו, לכיוון הזרחן. יום חמישי בשבוע.
יום חמישי, ואז חופש, שישי שבת. קצת מהזה יש מקום התקירה חדש עשית את זה חודם גם פעם שעברה עשו לי על 250 כן? אין לי בעיה לעשות כי 300 אני חוזר עייף כאבי ראש בשעה הראשונה מותר לי בננה, כמו שדיברנו בפרקים הקודמים. פעם הייתי אוכל קילו שניים. חודש אחרתי. כמו קוף. שעים? כן. לבריאות. פעם הייתי אוכל קילו שניים, שלוש. וואי, באמת הייתה טעימה. אז עשינו היום מהירות של 250, וגם פעם קודמת עשיתי 250, שאני לא אחזור עם כאבי ראש, חלש, שיקח לי להתאושש איזה 24 שעות אחרי. ו-250 זה בסדר, פלוס שאנחנו הולכים לסאונה להוציא רעלים וזה עוזר. הכל עובד כמו שצריך. ועדיין מחפשים תורם כליה, אז כנסו לדף שלי, מחפשים תורם כליה, מצילים את יוסף, ונמצא תורם, ונוכל להשתחרר ממכונת הדיאליזה. כאן אתם יכולים לראות צג של מכונת דיאליזה. הצג מראה כמות הורדה, כמה הורדנו, כמה לחץ דם, מהירות משאבה, דקות שנשאר,
זה המכונה דיאליזה, ועכשיו אנחנו נצפה במכונה עצמה. שאתם רואים באדום בצד ימין. זה כביכול הכליה. זה כליה מלאכותית, מה שאתם רואים כאן. כל אחד יש לו סליל אחר. אני למשל משתמש בסליל 10. אתם יכולים לראות את הדם עובר והמשאבה עובר את הדם, מסנן, מוציא את הדם מהגוף ומחזיר אותו בחזרה. למשל אצלי זה מהירות עכשיו 250, מהירות של השאיבת של הדם מהגוף בדקה 250. ואתם יכולים לראות פה את המכונה ולהתרשם. זה 3 פעמים בשבוע, 4 שעות כל פעם. כאן אתם יכולים לראות שאני נכנס למכון דיאליזה. קודם כל אני צריך להישקל, אחרי זה מחשב במחשבון להוריד את המשקל כמה הכיסא שוקל, ואז אני מגיע למשקל שלי, כמה שעליתי, ואז אני מוריד כמה שצריך. וגם בסיום הדיאליזה אותו דבר, שוב נשקל, מוריד את המשקל של הכיסא, ואז אני נשאר עם המשקל שלי. למשל, היום אחרי הדיאליזה נשארנו בעודף של יותר מחצי ליטר, כ-800, שזאת אומרת חמישי, שישי, שבת, אנחנו נצטרך לשמור ממש ממש הרבה, שזה בכלל לא לשתות, ממש ממש כאילו לגימות של מים, רק מים עם הכדורים, זהו, זה מה שכאילו, כי נשארנו בהרבה עודף, זה מסוכן לשתות יותר מדי מים. וואו, איזה חושך, אנחנו הולכים הביתה בחושך, חושך. תראו מסביבי. חשוך. וואי, איזה קור, אתם לא מבינים. קר מאוד. יאללה. מסיימים את פרק 4. יש למה לצפות בפרק 5. ביי, לילה טוב.